לספור. שם עבדתי על אוטומט, לא הייתה בעיה. הבעיה אצלי התחילה בלילה, אחרי הלילה הראשון. אחרי שסיימנו לחימה, דווקא נרגע, העסק קצת נרגע, היה יום הכי ארוך בחיים שלי, לא רק שלי, של כל מדינת ישראל, זה היום, יום נורא והיום. מגיע הלילה, לא מצליח לישון, רואה דברים וקשה, ותחושות קשות גם. ואז מגיע בוקר, מה יהודי עושה בבוקר? נטילת ידיים, ברכות השחר. נטילת ידיים על אוטומט, אני בא להתפלל, לא רוצה להתפלל. לא מוצא בליבי את הכוח לדבר עם הקדוש ברוך הוא. לא רוצה לדבר עם הקדוש ברוך הוא, לא רוצה, אני ברוגז. היה לי קשה, תקשיב טוב, לדבר עם הקדוש ברוך הוא כמו לטפס על קיר חלק. מה עושים? מה עושים במצב כזה? פתחתי איגרות קודש. אני במהלך הרעיונות, אני לפעמים נשבר ואני בוכה. חשוב לי שכולם יבינו, זה לא פחד, זה לא חולשה. אני בוכה רק מדבר אחד. בכל המערכה הזאת רק בדבר אחד גורם לי לבכות. יהודים, צדיקים, וביטחון בקדוש ברוך הוא. זה גורם לבכות. אז אם אני הקול שלי נזדק, או אתם רואים דמעות, זה לא מפחד או מחולשה. זה מההתרגשות. פותח איגרות קודש. שואל את הרבה. רבה, מה קורה פה? מה קורה פה? צריך להתפלל שחריס. איך מתפללים? הרבה כותב תשובה ככה. יהודי צריך להתפלל. ואם אינו יכול ואין לו הרגש, ישים עצמו כאיש אחר, והוא איש ישראל. אתה לא אתה. למה אתה קשה לך? כי אתה אתה. אתה לא אתה. אתה מישהו אחר. אתה איש ישראל עכשיו. אין לך שם. אתה לא יאיר אנסבכר ולא מוישה זיגדון. אתה יאיר. אתה עם ישראל עכשיו. אתה נלחם. ואני, פתאום זה נתן לי כוח. נעמדתי, התפללתי תפילה כמו איש ישראל. לא הייתי עכשיו ואני ניתקתי את עצמי. דיברתי עם הקדוש ברוך הוא, ביקשתי, התחננתי. ואתה יודע מה? אנחנו מאמינים בני מאמינים. התחיל לרדת גשם. והבנתי שאת הקטע הקשה עברנו. עכשיו הקדוש ברוך הוא איתנו. היה הסתר פנים, הושענה לשלוש שעות. עכשיו יהיה בסדר. ומפה אנחנו הולכים למעלה. להרוג את כולם.